ראש הממשלה בנימין נתניהו התייחס הבוקר בפתח ישיבת הממשלה לנושא הגז זאת לאחר שביום חמישי האחרון אישר הקבינט המדיני ביטחוני לממשלה להתחיל לנוע בנושא ולהביא אותו לכנסת לאישור סופי. בואו נצפה בדברים של ראש הממשלה ונבין איך המציאות נראית באמת. בסוף השבוע אישרנו פה אחד בקבינט את האצת הפיתוח והרחבתה של הרחבתם של שדות הגז הטבעי שנתגלו מול חופי ישראל אני נחוש לקדם פתרון ריאלי שיביא גז למשק הישראלי. אוקיי, okay, אז בוא נגיד על זה משהו. כי הגז למשק הישראלי זורם בצינורות כבר שנתיים, איפשהו מאמצע 2013. כך שהמתווה, המתווה הוא לא על איך להביא גז למשק. המתווה צריך להיות על איך מפרקים את המונופול ומה עושים עם המחירים. בוא נמשיך. אני לא אכנע להצעות הפופוליסטיות שישאירו את הגז במעמקי האדמה. בוא נגיד משהו על זה. דבר ראשון, הגז זורם כבר בצינורות, אבל דבר שני, מה זה הצעות פופוליסטיות? האם הצעות פופוליסטיות הכוונה היא להטיל פיקוח על מחירים, בשביל שהמחיר של המונופול לא יהיה מופקע מדי? או האם הצעות פופוליסטיות זה למפרק את המונופול עוד יותר, ולא כפי שמציע המתווה הממשלתי של ראש הממשלה? אלה לא הצעות פופוליסטיות, כן? אף אחד לא מציע פה הצעה של, לא יודע מה, לזרוק את תשובה ונובל אל אלנרג'י לים ולקחת להם את המאגרים או משהו כזה. הצעות הן בסופו של דבר, דבר בטווח האפשרויות הסבירות, רק שראש הממשלה לא רוצה להתייחס אליהן בכלל. בוא נמשיך. כבר ראינו מספיק מדינות שנכנעו לנחצים הללו. והגז נשאר באדמה. ראש הממשלה בנימין נתניהו חזר על הנקודה הספציפית הזאת בחודשים האחרונים לפחות חמש פעמים. רק דבר אחד הוא לא עשה, בכל המקרים האלה הוא לא הביא דוגמה אחת אפילו של מדינה שבה הגז נשאר באדמה. למה? אולי כי אין? בוא נמשיך. אסור לתת לזה לקרות כאן. המתווה שגיבשנו מפרק את המונופול לא, הוא לא. המתווה שהממשלה גיבשה לא מפרק את המונופול. הוא משאיר את אה, קבוצת נובל אנרג'י אמריקנית גם במאגר תמר וגם במאגר לוויתן. הממשלה חושבת משום מה שנובל אנרג'י תתחרה בעצמה בין מאגר תמר לוויתן, איכשהו לשורה ארוכה של מומחים, האפשרות הזאת נראית דמיונית. ולכן הם אומרים, תחרות לא תהיה פה. ולכן אם לפחות לא תחרות, לפחות להגביל את המחירים, אבל גם זה לא יקרה. בואו נמשיך. הוא יכניס uh, בעשורים הקרובים מאות מיליארדי שקלים לחינוך, לתרבות, לבריאות ולעוד דברים רבים אחרים לטובת כל אזרחי ישראל. בנקודה הזאת ראש הממשלה צודק. הכסף שמוטל על השולחן הוא כסף מאוד גדול. אנחנו מדברים על הכנסות לקרן מיוחדת שהמדינה בונה של בערך 200 מיליארד שקל על פני העשורים הקרובים. השאלה היא רק איך אנחנו גורמים לזה שהכסף הזה יהיה יותר גדול, ואיך אנחנו גורמים לזה שבדרך אנחנו לא נשלם מחיר מופקע על החשמל שלנו. זו בסופו של דבר השאלה, והמתווה נותן לה, איך לומר, מענה חלקי בלבד. אחרי שנים של דיונים, הגיע הזמן להכריע כדי שהגז יצא מהאדמה ויגיע לכלכלת ישראל ולאזרחי ישראל. תודה רבה. גם בנקודה הזו ראש הממשלה צודק. אחרי שנתיים ומשהו שהמדינה די נמרחת עם העניין הזה, באמת הגיע הזמן שהיא תעשה משהו. אז נכון, הגז לא צריך להוציא אותו מהאדמה כי הוא כבר פה, ורק את חלקו הנוסף צריך להוציא, אבל כן, הממשלה צריכה לזוז. השאלה רק איך עושים את זה בצורה טובה ולא בצורה ככה... לא מספקת. עכשיו, או ממש בימים הקרובים, יתחיל השלב של השימוע הציבורי בסיפור הזה של הגז, הציבור יתבקש להגיד את שלא, ואולי אחר כך, בתום שבועיים או שלושה, המתווה הממשלתי שלבסוף הממשלה תאשר, יהיה טוב יותר.